שקט משפנים. משה כרמלי. אני הייתי צריך כמעט לשכנע אותו בכל זאת לבוא ולעמוד פה מול התזבורת, איזה שלב בקורס, עד אמצע הקורס, אמר לי, זה בסדר, אני אעשה את הקורס, אבל לא צריך לנצח על התזבורת בסוף, או משהו כזה. כן, אני גם לא עשיתי את הקורס הראשון, הקפיצו אותי כיתה ישר לשני, ולא בגלל האיכות. אז בסוף אמרנו, טוב, בואו נעשה מוזיקת לילה זירה ונרגיש ככה פעם ראשונה מה זה לעבוד ככה, לעבוד עם תזמורת. וגם, הרי הביט זה ארבע, זה ארבעה רבעים בדרך כלל בתוך הניצוח, אבל משה קצת הסתבך עם זה, אמרתי, בואו, תנצח על הביט, תנצח בשתיים. זאת אומרת, הניצוח הוא בעיקרון בשתיים. אוקיי, מה שאתה עושה, לפני שאתה מתחיל לנצח, צריך לשמוע בראש. איזה טמפו אתה רוצה? צריך לראות את היצירה בראשך. זה סבבה? אם אתה קצת לך עם הטמפו הזה? אני יודע שצריך קצת יותר מהר. אתה יודע שבראש שלך אתה יכול את מה שאתה רוצה. אני יודע שצריך קצת יותר מהר מזה. אז למה לא? תלך את זה, אני אחזיק את זה. אני, הם בטוח. נכון. השאלה היא אני. לא, הם יעשו את מה שאתה עושה, זה ראי שאלה. פעם, יופי. עכשיו תוריד את הביט הקטן, את הביט אימונים שאתה עושה פעם, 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 זה נכון שאני נותן לך מיפוי, פעם, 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 פעם. אוקיי, בבקשה, בוא נראה. מה קורה על המזלוג? נשימה. Thank you.
שנה שעברתי מפסנתרים באקדמיה לתזמורת אמיתית, הרגשתי כאילו אני מתחיל לעוף באוויר. כן. זה היה כאילו, אצלי יש איזשהו קשר, זה באמת מין קסם כזה. אני אעוף כשאני, בקונצרטים, כשאני הולך לפילהרמונית, אני אבין יותר את ה... לא, זאת הייתה גם הכוונה שלי בקורס הזה. להבין יותר את היצירה. מנוי של הפילהרמונית זה להבין יותר את המוזיקה דרך זה, שזה בהחלט... בדיוק, זה הרעיון. אז שם אני אעוף. עכשיו, אז בכיסא יש בקהל. הנדסה לומדים 4 שנים ומוזיקה לומדים 18 שנים. בכל זאת, עכשיו שיש לך את הטמפו בראש, בואו נראה, תהיו איתו, תלכו לפי הטמפו שלו, נראה אם הוא מדליק, אם הוא מתחיל את אותו טמפו, בסדר? מה שעשיתי עכשיו, בואו נראה שאתה באמת מוביל את זה עכשיו בלי שאני באזור. בואו נעשה את כל האקספוזיציה, זה מספיק. ולכו עם הידיים שלו ממש, עכשיו תנו לו ראי, טמפו בראש יש? כן. הם נדעו לך תשובה, אתה לא יכול להתחיל מוזיקה מפה. פעם, תחשוב שאתה קרטיסט, ואתה צריך פה לשבור בלוקים. אתה לא תתחיל מפה. לא יהיה לך מנוף. אי אפשר להתחיל מפה. מה צריך לעשות? פאף! תחשוב על הבלוקים. פאף, והם ינגנו מוזיקת לילה זירה. תחשוב על הבלוקים האלה בטמפו של מוזיקת לילה זירה. יש פה בלוקים? פאף! בוא נראה. יפה. אתה לא תתחיל מפה, כי אתה לא תצליח לשמור, תתחיל מפה. פח, זה הנשימה שלי בעלה. פח, בוא נראה. חונים? בלוקים, כן. עוד פעם, יופי. היה פה איזה איסוס קטן. פח, אין איסוס. זה וזה זה אותו טמפה. פח, וזה ימשיך. יש איסוס. אוקיי, מה? איסוס? לא, לא לעצור, לא להסס.
מה זה? איסו זה יש. איסו זה יש. ריסוס? יש פה רוב ומרוסי ברור. ישו, ישו. תקרא את הרעיון הזה. ישו. תראה שזה יהיה. אוקיי? עוד פעם. בבקשה, ואז מנגעים אקספוזיציה והפסקה. לא. מפה זה לא יעבוד. כן. פאפ. פאפ.